לפני היציאה למסע זה, ישב סרן איתי מנשה עם סבו, מר ראול מנשה, וזה העביר לו את השיר שכתב לאחר שחרורו ממחנה ברגן בלזן. השיר נכתב במקור בצרפתית. איתי. שמיים אפורים וקרים, אדמה שחורה וקשה, יער ירוק מסביב, הרגשה מוזרה של סתיו מתפורר ואין שווא. במחנה הזה שכלום לא נשאר, במחנה הזה שהכל נשאר. האם אלי, אלי הטוב, אולי תורים מאוד קרוב? פרק ב' בתהילים, מפי מהר אהרון שמואלי, אחיו של רב תואב, רב תוראי בן ציון שמואלוף, זכרו לברכה, שנפל במלחמת העצמאות בשנת 1948. בן ציון שירת במשלט באורים, ובעת שהתנדב להביא מים לחבריו, עלה בן ציון על מוקש ונהרג. למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? התייצבו מלכי ארץ ורוסדים נוסדו יחד, על אדוני ועל משיחו. ננתק את מוסרותימו ונשליחה ממנו אבותימו. יושב בשמיים משחק, אדוני ילעג למו. אז ידבר אלמו באפו ובחרונו יבעלמו. ואני נסחתי מלכי על ציון אר קודשי, אספרה אל חוק, אדוני אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך. שאל ממני ביתנה, גויים נחלתך, ואחוזתך אפצי ארץ. תרעום בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם, ועתה מלכים משכילו, יבשרו שופטי ארץ, עבדו את אדוני ביראה וגילו ברעדה. נשקו בר פן יענף ותעבדו דרך, כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסה בו. מסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. קדיש מפי רב סרן יוסי כהן. מסדר יעבור לדום, מסדר דום. גדל והתקדש שמי רבה. באלמה דיברך קירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקנה ויקרב משיחי. וחייכון ובר מכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם על מי אלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתאדר והתעלה והתעלה. שמד קודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן באלמה, ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה, חיים וסבה, וישועה ונחמה, ושזבה, ורפואה, וגולה, וסליחה, וכפרה, ורווח והצלה. לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו, יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. תפילת אל מלא רחמים, מפי סרן יוסי שטיין. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזועקי המאירים ומזהירים, לנשמות ששת המיליונים, רבבות, רבבות אלפי ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו, שנחנקו, שנשרפו, שנקברו חיים, ושאומתו בכל מיני מיתות משונות על קידוש השם, בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם משאר העמים, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהיה מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור
החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, ינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. דבר מפקד הצוות, אני מתכבדת להזמין את אלוף משנה טובי כוכב לשאת דברים. מפקד המשלחת, תת אלוף יום טוב תמיר, עדת המשלחת הגברת יהודית אשריאל, נציגי המשפחות השכולות, עמיתיי מפקדי הצוותים, חבריי למשלחת צה"ל עדים במדים קנ"ט. רכבות אינן נוסעות כאן יותר. עשבים צומחים בין האדנים ופסי הברזל. האם מותר לו לטבע למחוק עדות כה חשובה? או אולי מוטב כך שיגבר יופיו של הטבע על הברזל ששימש סמל למעשה הרשע האיומים? איזה מוח זדוני מסוגל היה לנצל נוף פסטורלי, תמים וצומת דרכים כהסוואה למטרה כה נוראית? דברים אלו אמר אברהם בומבה, הוא הספר בטרבלינקה, אשר סיפר את שערותיהם של אנשים לפני שהומתו בתאי הגזים. ואתם חבריי למסע, הסתכלו מסביב איך הכל פה ירוק והיער שותק מבושה, איך פה פזורות אבנים, קהילות קהילות כמו נרות נשמה לוחשות, זאת טרבלינקה. ומתוך הדממה פה שרות האבנים ושואלות, מה קרה כאן? טרבלינקה. מאזן בית החרושת לרצח, 400 על 600 מטר, 30 אנשי אס-אס, כ-100 שוטרים אוקראינים, פחות מ-13 חודשים, מעל 870 אלף נרצחים, ובהם גברים, נשים וילדים, 200 ילדיו של יאנוש קורצ'אק,